בוקר טוב, ניסוי בחממה עם הכיתה של אביטל, השפעת ההורמון על קצב גדילת השורשים באיחור. המיוחד באיחור מה זה? תראה לי בר יוחאי, שמענו למטה. אין לו שורשים. אין לו? שורשים. שורשים. השלושה. בעקבות ההורמון מה יצא לו? שורשים. שורשים, יופי. מה עם כלי המחקר שאנחנו משתמשים בזה? דבר ראשון, סרגל. דבר שני, מזמרה. דבר שלישי, הורמון. ודבר רביעי, זה המחברת. שמה נעשה בה? נכתוב את התוצאות. נתעד את התוצאות ואת הניסוי. אוקיי? תודה.